חדשות ספורט יום רביעי, 2 בפברואר. יוסי אבוקסיס ייתכן ויאמן את קבוצת ביתר ירושלים. ינקוביץ' ישחק בקבוצת הפועל תל אביב כדורגל. צ'יבוטה ישחק בקבוצת מכבי חיפה כדורגל. יובנוביץ' חלוץ מקבוצה סרבית צפוי כנראה לשחק בקבוצת מכבי תל אביב כדורגל. אתמול במשחקי רבע גמר גביע המדינה בכדורגל משחקי גומלין הודיעו מכבי פתח תקווה ניצחה 1-0 את הפועל באר שבע. קבוצת בני יהודה הפסידה 0-1 להפועל חיפה. היום במשחקי רבע גמר גביע המדינה בכדורגל משחקי גומלין הודיעו הפועל חדרה מול מכבי חיפה. מכבי תל אביב מול מכבי קבידיו יפו. אתמול ביורוליג הפסידה ג'לגיריסקובנה 78-94 למכבי תל אביב. ניצחון שלישי ברציפות למכבי תל אביב ביורוליג. אתמול בשלב הבתים של ליגת האלופות של פיבה, בשלב שמינית הגמר, ניצחה דיז'ון הצרפתית את הפועל חולון 78-66. ניצחון לדיז'ון הצרפתית על הפועל חולון בליגת האלופות של פיבה, בשלב הבתים של שמינית הגמר 78-66. עד כאן חדשות ספורט.